שלום חברים יקרים, שמי בר והיום אנחנו כאן עם עוד סרטון, והפעם זה איך להוריד סרטונים מיוטיוב ללא תוכנה. הסרטון הקודם שלנו היה עם תוכנה, שזה היה ביוטיוב דאונלודר. הפעם זה בלי, לאלו שלא יכולים להוריד את התוכנה, זה הולך להיות בלי. אוקיי, דבר ראשון, אני חייב לציין שזה מוריד מיוטיוב, שמוריד מיוטיוב ומעוד אתרים, אבל לא לכל האתרים זה מוריד, בגלל שיש חלק שאין להם השראות. למשל סרטונים ושירים אתם רוצים להוריד, יש לאתרים אין להם השראות. אוקיי, בהתחלה נרשום כאן keep vid, נכנסים לראשון כאן. אוקיי, אתם פותחים כרטיסייה חדשה, הולכים ליוטיוב, ולמשל נבחר בזה. אני לא אוהב את הזמר בכלל, דווקא שונא אותו. ואתם מעתיקים את כל זה. אופס, רגע, אני עם לפטופ ומסובך ואין לי עכבר. אתם עושים מעתק, סוגרים, כאן אתם מדבקים, ופשוט עשיתי את זה כבר, עושים דאונלוד. כן, צריך בשביל זה ג'אווה, שאני אעשה את זה מדריך מחר. אז רק שתדעו שג'אווה, אתם לא צריכים לפחד מהתוכנה, תוכנה מאוד טובה, הכרחית לכל מחשב לדעתי. כן, אני אעשה ארץ תמיד באתר הזה, אם אתם רוצים יכולים לעשות חד פעמי. וכרגע זה מוריד לכם את התוכנה. אתם עושים run. אוקיי, כאן יש לכם, כפי שאתם רואים, את התמונה של הסרטון, כמה זמן, ואת השם שלו, אייל גולן, ויוטיוב. כן, כפי שאתם רואים, כאן יש לנו כמה אפשרויות: 3 GP, פלאש, MP4, וובום שקוראים לזה, ו-MP3 ודאונלוד סארל, שזה שתיים חדשים. אוקיי, למשל זה שיר, וכפי שאתם רואים יש לזה תמונה שמופיעה במשך כל הסרטון. אז אם אתם רוצים שזה יהיה בלי תמונה, שזה ייקח לכם פחות מקום, אתם מורידים את זה מ-MP3. אם אתם רוצים שזה יהיה עם תוכנה עם תוכנה ועם סרטון, עם שירים ועם סרטון, אתם מורידים מ-MP4. כפי שאתם רואים, למי שיש מחשב טוב, מצוין, עם 64 מערכת סיביות, הוא יכול להוריד מכאן את הגבוהים, למשל 1800, 1700 ו-2400, ואני הראיתי כבר במדריך הקודם איך לבדוק כמה מערכות סיביות יש לך. אתם נכנסים במחשב, מאפיינים, ורואים מערכת של 32 סיביות, אז אני יכול להוריד את הקטן יותר. אז למשל אני רוצה שזה יהיה בלי הסרטון, אז אני אוריד את זה מ-MP3, דאונלוד MP3, פעם אריץ, ורן, דאונלוד MP3, וכרגע דאונלוד MP3 קרה. יכול להיות שעשיתי טעות, ואני אחזור אליכם. ושלום, חזרתי. מסתבר שזה לא היה טעות, זה פשוט היה מוחבא כאן, אז עשיתי בתור את הכל מחדש. כן, אתם עושים דאונלוד MP3, run, אם אתם לא אראה לכם את ההודעה, וכאן אתם בוחרים איפה לשמור את זה. אני רוצה שזה לשולחן עבודה, אני אשנה את זה לעברית ואכתוב אייל גולן, וסייב, וכפי שאתם רואים מראה לכם את תהליך ההתקנה. כן, 10%, 14%, שזה יגיע ל-100 אתם תוכלו, הסרטון ירד לכם. כרגע אני אסגור את זה, בואו נראה איך הוא מתמקם.
בשולחן העבודה. הנה, כפי שאתם רואים, הסרטון, הוא עוד לא הושלם ב100%, אז עדיין אל תיכנסו אליו. כן, וכרגע זה משלים. זה לא רק מיוטיוב, יכולים להריד איזה מודוס אתרים, למשל וואלה, ynet, נראה לי שאחד מהם חסום, נראה לי וואלה חסום, אבל לא תנסו. כן, כאן אתם יכולים לעשות קאברי, למשל אם זה לא הריד לכם, אתם יכולים לעשות לזה עוד פעם, קאברי. אוקיי. אני אחזור אליכם, שיסתיים. היי, וחזרתי, היי. ברגע שזה יגיע לכם ל100%, יהיה כתוב לכם finish downloading, ואתם יכולים לפתוח, ואתם עושים open contact floor, זה כאן, לא, שנייה, וכאן זה פותח לכם איפה שהתקנתם את זה, בשולחן העבודה. אתם תרדו למטה, והנה אייל גולן, אתם מאושרים לצאת מהדפדפן עכשיו, ההורדה לא יקבל כלום, אתם נכנסים לזה, ויש לכם את כל הסרטון. וגם נגנס מכאן, לעשות לזה קיצורי דרך, מה שאתם רוצים. כן. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אני אעשה מחר מדריך על איך להוריד ג'אווה. ג'אווה גם משחק מאוד מאוד פופולרי, מיינקראפט אם אתם מכירים. אני לא יכול להוריד אותו, אני חושב שהיא לא עובד בזה. אבל מקווה מאוד שנהנתם, רק שתדעו, לייק וסובסקרייב, ממש חשוב להתקדמות הערוץ. תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה בסרטונים הבאים. מקווה שעזרתי. יאללה ביי.